קראנו אותה בסרט שראי, פרק ב' משנה ב', התחלנו אותה. לא סיימנו. פרק ב' משנה ב'. אנחנו צריכים לדעת כלל. אתמול למדנו שיש דברים שהם אסורים בשביעית רק מדרבנן. אמרנו שכל המלאכות, מה שהגמרא אומרת במסכת מעיין קטן בדף ג', שכל המלאכות שהן כתובות שם בגמרא, חוץ מהארבע המלאכות שכתובות בפסוק, השאר הכל דרבנן. טוב, מה זה עושה לנו שזה דרבנן? אז תדע שכל דבר שהיא מדרבנן, אז מותר לעשות אותה עד ראש השנה. אין את הדין של תוספת שביעית במלאכות שהן מדרבנן. כל מה שאסור לעשות, מה שאמרנו, שיש דברים שאסור לעשות אותם עד ראש השנה, שאסור לעשות אותם, למשל, הפסח, השבועות, שדה האילן, שדה הלבן, אז זה מלאכות שהן אסורות מהתורה. אבל מלאכות שהן מדרבנן, אז הן מותרות. ועכשיו, אנחנו ממשנה ב' עד משנה... רגע, לחרוש שדיברנו. כן. נכון, יפה מאוד. אז אפילו שחרישה למעשה היא דרבנן, אבל בזה החמירו. כי בתורה לא כתוב שדך לא תחרוש, כתוב שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. נכון, זה לזרוע. מה? נכון, זה לא לזרוע? לא, יש זריעה, יש חרישה. בשבת. לא, לא לומדים מלאכות שבת ומלאכות של שביעית. לא. לא. זה לבד וזה לבד. חרישה זה בכלל קלטוש, אתה מתחרח, אתה אין קשר לזריעה. בשבת, אם אתה חורש, אתה עלה לי סוף. לא, בסדר. כי זה אמור להביא לזה. למה יש שום חרישה? מה? יש שום חרישה? בשבת יש. כן. איסור חרישה? בשבת. תחרוש? יש איסור חרישה? בוודאי. בספסל. לא תחרוש? כן. בטח. מה תחרוש? זה כתוב, מלאכה בשבת, תחרש. כן? זה המלאכה. אתה קיבלת אותי. בטח. אז יש החורש ויש לזורע? אז מה הקשר ביניהם? אין קשר, אני אומר שצריך שיהיה קשר. אדם שזרע בלי לחרוש, אדם שחרש בלי לזרוע. זה עבר מלאכה דאורייתא, זה עשה איסור תורה, שניהם עשו איסור תורה. למה אסור לחפור בגבולות? בגבולות שיש לך גבולות. לא תזרע שוב. כי הגבולות זה מוקצה. אז אומרת המשנה. אז עכשיו, מכאן ועד כמה משניות יש לנו? 17 מלאכות, 17 דברים, שזה דברים שהם, נראה אותם, אם מותר לעשות אותם עד ראש השנה ממש. כל מיני דוגמאות שהאיסור שלהם הוא רק מדרבנן. וכיוון שהאיסור הוא רק מדרבנן, אז לא שייך בדין של תוספת שביעית, יהיה מותר לעשות את המלאכה עד ראש השנה, אז המשנה מתחילה. מזבלים ומעדרים במקשאות ובמגלעות עד ראש השנה. זאת אומרת, שמותר לזבל עד ראש השנה, מותר לזבל לשדות האלו של המקשאות והמדלעות, או לעדור, מותר עד ראש השנה. מה לבל השנה, כאילו, מתי זה? עד ראש השנה של שנת שמיטה. עד א' ותשרי, כמו השנה למשל, מותר לזבל ולעדור. לא, היום זה לא קשור, כן, היום אמרנו כבר שאין דין של תוספת שביעית נוהגת. אז היום הכל מותר עד ראש השנה. אבל לא, אתה אומר שגם מלאכות האלה הם דרבנן לבד. בשמיטה זה דרבנן. בתוספת שמיטה מותרים. הרב, אם אתה מוכר את השטחים שלך מותר לך? זה עוד עניין, זה עניין אחר. כשאתה מוכר, אז אתה לא עושה מלאכה. אז כאילו מותר לך לעבוד את זה? אתה לא עובד, מה פתאום? אני מוכר את זה עכשיו לגוי, ו... ואתה עכשיו מעבד את זה רגיל, כמו שאתה עובד את זה. זה נראה בשיעורים הבאים, מה התקנה של היתר מכירה? מה יסוד התקנה של היתר מכירה? זה בשיעורים הבאים נראה, בלי נראה. מה השאלה שחותם על זה? דוי גלב, אומרת המשנה, מזבלים ומעדרים במקשאות ובמדלעות עד ראש השנה. וכן בבית השלחים. וכן בבית השלחים, בית השלחים למדנו בתחילת מסכת מעיין קטן, שבית השלחים זה שדה שהיא עייפה,
שלא מספיק להמיד גשמים, היא צריכה השקיה מלאכותית. רגילים להשקות את השדה הזאת עם בפני עצמו. זה חקלאות של הטרסות. מה? זה חקלאות של הטרסות, עם תעלות ביניהן. כן. טרסות זה לא שלחים. אבל זה חקלאות של דרך כלל... חקלאות בעל. זה חקלאות בעל? לא, זה לא שייכים, זה לא שייכים. זה לא שייכים. הטרסות זה בשביל רק שנצל את האדמה. הטרסות זה בגלל שהגשם יורד מלמעלה, אני מנצל אותה. מה פתאום? הטרסות זה נצל מהגוף. איך? נצל את האדמה. נצל את השטח. כן, אבל מאיפה? אין לך מעיין בראש הארץ. לא קשור, לא קשור, לא קשור. לא קשור, אני אשר גיש... שנייה, שלחין, שאני שולח... לשון המשנה, זה שדה עייפה, שלחין לשון משלה. חל אי וחל מתחלפות. בעל של שלחים הפתוחים. בעל של שלחים שירות שדה שלחים זה שדה שהיא יושבת בהר. היום מה ש... לפי? לפי המשנה. שדה שהיא יושבת בהר, ואז כל הגשמים יורדים למטה, והיא אין לה למעלה... אין לה למעלה... הגשמים לא מתנקזים למעלה, אז היא צריכה השקיה מלאכותית, צריך להביא מלמטה, צריך לחפור מעיין. זה שדה בית השלחים. אז היא שדה שהיא עייפה. שדה בית הבעל זה שדה שהיא יושבת בעמק, כל הגשמים מתנקזים לשם, אין לה שום בעיה. זה שדה בית הבעל. אבל שדה בית השלחים שהיא שדה עייפה, אז מותר לזבל ולעדור עד ראש השנה. כיוון שאם לא יעדרו אותה, אז עלול להיגרם לנזק. מה זה, מוחד דורייתא? לא, זה דרבנן. אז מה אני צריך להגיד את זה? אמרנו, כל המלאכות האלו זה מלאכות דרבנן. לא, אמרנו, מדברים מהדרין מקשעות ומדעות עד ראש השנה. וכן היו תשלחים. מבלי נפרגים, מדברים ומשקים ראש השנה. למה אני צריך לתבחן? כי שמה, אפילו שאין שמה שום פירות, בבית השלחין, אפילו שאין פירות, אין ירקות שנמצאים שם, אז אתה לא עושה את זה לצורך השנה השישית, אתה עושה את זה לצורך הקרקע, בכל זאת מותר. למה? כיוון שהקרקע עצמה, אם אני לא אתקן אותה עכשיו, אם אני לא אזבל ויעדור אותה, אז היא עלולה להינזק, עלול להיגרם לי נזק. לכן מותר, אפילו שאני לא עושה את זה לצורך פירות, הקרקע הריקה שם, בכל זאת מותר. נכון רבנן. בוודאי, במלאכות הרבנן. למה אני צריך לשמוע את זה? מה? למה אני צריך לשמוע את זה? למה? אמרנו שכל המלאכות הרבנן מותרות. מותרות רק לצורך פירות? כן. וגם לצורך קרקע. לא, לצורך קרקע מה פתאום? זה רבנן. לא, אבל אתה לא... אבל אתה עושה את זה... לא, אבל אתה עושה את זה. כל דבר שאתה עושה אותו לצורך השנה הבאה, אסור לך לעשות אותו. אסור, יש לו למשל ירקות לפני ראש שנה, כאילו שגילו... נטיעות נראה, לכמה, במשנה יהוד. אבל אמרנו שהדברים שהם דרבנן, שאני צריך את זה להפרו לשנה, אז בזה לא גזרו. אבל כשאתה לא צריך את זה לשנה, אז ודאי שזה אסור. אז מה זה וכן? וכן דבר... וכן, בבית השלחים. גם בבית השלחים מותר לזבל ולעדור, כיוון שאני צריך את זה לצורך האדמה. מייבלין, ליבל, מייבלין זה... לגש עשבים. זה חותכים, בן עובדיה אומר, חותכים מייבלת, מומים הנולדים באילן. חותכים... הנה, מכיר. הרמב״ם כותב, לכרות יבלות האילן. ענפים שסתם גדלים בהם, קורטים אותם. גיזום. חזירים. זה... חזירים כאלה. חזירים, כן. זה מה, זה כמו ענף רגיל? כמו עצרי, מקום לא מתאים. כן, אבל זה שדה לבן. אנחנו מדברים פה עכשיו על אילנות רגילים. זה היה פה, זה... מייבלין. אה? מייבלין. יש חזירים ויש צפיחים? מה? אגילי? אבל לא מדובר על מקשעות ומדלעות. מה שגדל למעלה ומה שגדל למטה. זהו, סיימה עם מקשעות ומדלעות. זהו, וזה מבין... יש בעצרי רגל שגדל להם למעלה, איך זה נקרא? עד ראש השנה, וכן בית השלחים, נקודה. עכשיו מייבלין, עכשיו אנחנו מדברים על אילנות. ולמטה? אז לייבל, בשנת השמיטה עצמה זה איסור דרבנן. בשנת השמיטה עצמה זה איסור דרבנן. כאן אנחנו מדברים, שאתה רוצה לעשות את זה בתוספת שביעית, בשנה השישית אתה עושה את זה, בזמן שהוא תוספת, זה מותר. אותו הדבר, מפרקים. מפרקים הכוונה היא שמורידים עלים מעל האילן, להקל מעליו את העומס. מה זה נקרא היום בזמננו? מורידים עלים. דלל. דלל. עלים. לגזום. לא, דילול זה להוריד פירות.
עלים? גם ענפים מורידים. עלים לא עולים. עלים, מפרקים העלים מעל האילן להקל מעליו. גיזור. מדובר על ענפים, לא? יש דילול. דילול זה בפירות. גיזור, לא. ממש עלים לא. לא, יש... גיזור זה ענפים. דילול גם בערבית. גפן מוריד עלים. מוציאים בין הכל מיני ענפים שלנו. בזיתים למשל מורידים, ככה בכל אופן כתוב, שמורידים את העלים שמכסים את הזיתים. מי ישם לעשות את זה? ככה כתוב. כדי שיהיה עוד שיהיה להם שמש. אבל אתה מבין, אם יש לך אלף זיתים בעץ, איזה אלף? כן, אבל לא. אז תוריד את כל העלים שמפעלים עליהם. אתה מוריד חלק מהעלים. בגלל זה אסור לך לברך ברכת המזון ארוכה, יש לך מלא עבודה. מה אתה משווה בין היום לפעם? פעם היו עובדים, היום... טוב, בכל אופן ככה כתוב. הלאה, בוא נראה עוד. מפרקים, מאבקים, מה? אמרנו, מורידים עלים. מאבקים זה לפזר אבק על השורשים, לפעמים יש שורשים שהתגלו, אז מפזרים עליהם עפר או אבק. מה עושים את זה היום? או שיש שורשים שהתגלו בכלל? אם שדלו את זה טוב. אין כזה מצב. אם שדלו את זה טוב. רגע, אבל מה זה מפרקים או מאבקים? אמרנו מפרקים. כן, אבל אמרנו שזה אדמה סך הכל. זה לא אדמה, לא, בית השקפים גרמנו איתה, זהו, אחר אישור. עכשיו מייבלים זה באילן, מפרקים באילן. מאבקים באילן, מעשנים גם כן באילן. מעשנים, עושים עשן מתחת האילן כדי להרוג את התולעים שם, שנמצאים שם. אז היום זה נצבע בסיד. היום איך עושים? צובעים בסיד. הכל סוסים. סוסים מהגבלות. מה זה הסיד הלבן? זה גם נגד נמלים. בקיצור זו חקלאות אורגנית. כל הדברים האלה מותר לעשות עד ראש השנה. רבי שמעון. רבי שמעון אומר, אף נוטלו את העלה מן האשכול בשביעי. זה מפרקין, לא? זאת אומרת, בשתן הקמה אמר, שמפרקים רק עד ראש השנה, אבל בשנת השמיטה עצמה אסור, לדעת רבי שמעון, גם בשמיטה עצמה מותר לעשות את זה. למה לא מפרקים? ואין הלכה כרבי שמעון. למה? כי אם הוא לא יעשה את זה, כי אם הוא לא יעשה את זה, אז הוא מקלקל את האשכול. לדעת רבי שמעון, זה לא משביע, זה רק שומר שלא יתקלקל. וכל דבר שלא יתקלקל, אז מותר. ותן לכמה מה יסבור. או שזה לא מקלקל. זה משביע. או שמלאכה עצמה, זה משביע. ולהשביח את האילן בשנת השמיטה, אסור. לא רק זה, הוא יכול, הוא מתחיל עם זה, הוא עשה עוד מלאכות. לא, על זה. זה מותר או אסור? אם ישאל אותך, זה מותר או אסור? תלוי מה, אם אני שמעתי את הרבה שמעון, שמעתי את הרבה שמעון. תדעת לכמה, אסור לעשות את זה בשנת השמיטה, אסור. הלאה, בשנה ג' טוב, תקרא. מסקילין? מסקלין. מסקלין. מסקלין על ראש השנה, מקרסמים, מזרידין, מפסילין. עד ראש השנה רבי יהושע אומר כזרודה. כזרודה וכפסולה של חמישית כך של שישית. רבי שמעון אומר כל זמן שאני רשאי בעבודת האילן רשאי אני בפסולו. כן, יפה מאוד. אז המשנה ממשיכה להגיד לנו כל מיני דוגמאות. אמרנו אנחנו אחר כך נספור כמה זה. לי יצא 17, נראה אם צדקתי או לא. מסקלים זה להוציא אבנים מהשדה. אז בזמן הזה של תוספת שמיטה, תוספת שביעית מפסח ומשבועות של השנה השישית עד ראש השנה, מותר לעשות את זה כיוון שהמלאכה עצמה היא אסורה רק מדרבנן. ובשנת השמיטה אסור לעשות את זה מדרבנן. לפני השמיטה מותר לעשות את זה. למה צריך להשמיע את כל זה? השמיטה אסור. שנת השמיטה אסור. מה זה? זה לא משביח את האדמה? זה? זה לא משביח את האדמה? למה? בשנת השמיטה לא רק דבר שלא משביח. כל דבר לא מנסו לעשות, אלא אם כן, זה יגרם לך נזק. ויש מלאכות שגם אם יגרם נזק אסור לעשות בשנת השמיטה. רגע, אז פה עם מה שאמרנו, מאבקים מעשנים. זה מותר לכאורה גם בשביעית. מה? מאבקים ומעשנים. נו. זה עושה נזק.
לא. גם אם לא יהיה נזק מותר. בזמן תוספת שביעי, גם אם לא יהיה נזק מותר. אבל יש לי מציאות של שורש הוא מגולה והוא לא יעשה נזק. יכול להיות כזה מצב, כן. ופה, את כל הדברים האלה, מה אני צריך להשמיע שוב? יש את ארבעת הדברים שהם דור, את ההם האלה שאסורים בתוספת שביעי. כל השאר מותר, ומה אני צריך להשמיע את כל הדברים? יש חידוש בכל דבר ודבר. מה החידוש? זה לסתם שעומדים על זה המפרשים. לא עומדתי על זה. מסכלים עד ראש השנה. מקרסמין. מקרסמין. זה לכרות את הענפים היבשים. לכרות ענפים יבשים מותר. מזרדין. זה לכרות את הענפים הלחים. אז זה לא כמו ש... מה שאמרנו מקודם, מפרקים. מפרקים זה עלים, ומזרדים זה ענפים. את הזרדים. אז יש שני דברים, יש עלים ויש ענפים. כשיש בו, יש לאילן הרבה ענפים, אז זה מכביד עליו. אז קורטים את, את העלים. ויש מצב שקורטים את הענפים. ענפים לחים. ומפסלים. עד ראש השנה. כל הדברים האלו מפסלים, הכוונה היא הפסולת שהצטברה שם בשדה ליד האילנות. או רבנו עובדיה מביא שיש פירוש נוסף, שחותכים את כל הענפים שבאילן כדי שיתעבה, כדי שיהיה לו גזע אחר כך, ואז יהיה לו קורות, קורות בתינו הארזים. זה פיסול. אז זה נקרא פיסול. כמו פסול לך, שני לוחות אבנים. דברים כאלה מותרים בשנת שמיטה? אז בשנת השמיטה אסור. אבל לפני השמיטה, בזמן תוספת שביעית, מותר לעשות את זה, עד ראש השנה. אבל למה הלשון של המשנה מסתכלים עד ראש השנה, והקרות בא ועוד פעם עד ראש השנה? כאילו פעם כזו זה עד ראש השנה. מסתכלים עד ראש השנה, מקרסמים, מזרדים, מפסלים עד ראש השנה. בשואר אומרת שזה עוד פיסולה. אפשר לא נוסח ככה. לא, אני לא. חזק וברוך. עד מאוד, אתם מצטיינים מה... תן לי להיות בעסק. סתם. יש בתפארת ישראל למסכת ערכים, אז שם הוא כותב כלל. טוב, זה כלל שהוא בעצמו כותב, שבמקום שלא נמצא טעם, אז נגיד את הכלל הזה. כאילו, נתרץ לעצמנו את התירוץ הזה, שהוא תירוץ אמיתי בעצמו, ככה הוא כותב שם. מה הכלל שהוא כותב? הוא שואל, בכל מקום שהמשנה, הרבה פעמים, הגמרא שואלת, למה התנא כתב ככה וככה? זה לכאורה קשה. אז הגמרא אומרת, הסורים החסרה והאחי קטנה. כאילו, חסר בלשון של המשנה, צריך לגרוס ככה וככה. אז הוא אומר, אז אם התנא התכוון באמת למה שהגמרא אומרת, אז למה לא עושים תיקון במשנה? תעשה תיקון, תוציא משנה לפי נוסח של הגמרא. למה משאירים את המשנה כמות שהיא? בנוסח כזה קצר, ומוקשה, ומי שרצה להבין צריך לראות את הגמרא, ויגידו לך, הסורים יחסרה והאחי קטנה. אז תפתור את כל הבעיות וזהו. אז הוא אומר, שבזמנם, ככה הגמרא אומרת, בסוף מסכת מגילה, הם היו לומדים את המשניות עם מנגינה. והיו מנגינים, מנגנים זה, שיר. בשיר, הם עושים את זה מנגינה, ככה יש להם זה. בשביל לזכור, כי הכל היה בעל פה. אז יש לו מנגינה.
עכשיו, לכל משנה יש את הניגון שלו. שאם אתה תוסיף מילה או שתי מילים, אז זה משבש את הניגון. עכשיו, כל הסדר, הכל השתבש. הם לא ידעו את זה. הכל השתבש להם, הם לא ידעו איך זה. איך ממשיכים עליה את המשנה? זה השתבש להם הסדר. הם יודעים את המנגינה. המנגינה כן, אבל שינית כמה מילים. אז זהו, אתה מכיר שיר, מוסיף לך שתי מילים שהם לא בזה, הכל מסתיים, מתערבב לך. ככה זה. אז בשביל זה, הוא אומר, השאירו את התנה, השאירו לפעמים. הוא אומר, לפעמים אתה רואה שהתנה בחר איזה מילה שהיא ככה ולא ככה. הוא אומר, כי התנה רצה... כן, שיהיה לו לפי הניגון, לפי הערך, לפי משקל הניגון, ככה הוא כותב שם. אז הוא אומר, ואם שברוב המקומות אז יש טעם לכל דבר ודבר בפני עצמו, אבל במקום שלא נמצא טעם, אז נספק את עצמנו בטעם הזה. זה דברי התפארת ישראל. אז עד שנמצא טעם אחר, אז נסתפק בזה. רבי יהושע אומר, כזרודה וכפיסולה של חמישית, כך של שישית. זאת אומרת, רבי יהושע בא להקל. רבי יהושע אומר, כמו שבשנה השישית, כמו שבשנה החמישית, אני, אם יש לי כל מיני, הצטבר לי בשדה, כל מיני פסולת מהשנה הקודמת, אז אני מזרד, אין בזה שום בעיה. אז ככה גם, אם יצטבר לי בשנה השישית פסולת מהשנה החמישית, אז מותר לי לפסל את כל השדה, מותר לי ללכת ולנקות את כל השדה. וכמו שמותר לי בשנה השישית לנקות את כל הפסולת של שנה שעברה, אז ככה גם מותר בשנה השביעית לנקות את כל הפסולת של שנה שעברה. הוא בא להקל, הוא מקל הכי הרבה. זה דברי רבי יהושע. רבי שמעון בא להחמיר. רבי שמעון הכי מחמיר. רבי שמעון אומר, כל זמן שאני רשאי בעבודת האילן, רשאי אני בפיסולו. עד מתי רשאים בעבודת האילן? מי זוכר? עד עצרת. עד עצרת. אז זה רבי שמעון. רבי שמעון אומר, כל זמן שאני רשאי בעבודת האילן, מותר לך לפסל. אחרי זה אסור. אז כמה דעות יש לנו פה במשנה? שתיים. שלוש, מה אתה עושה? רבי יוסי, רבי שמעון ותנא קמא, מה אתה רוצה? מאוד. רבי יהושע. תנא קמא, רבי יהושע ורבי שמעון. תנא קמא אמר, עד ראש השנה. רבי יהושע אומר, גם בשנת השמיטה מותר לך. מה? איפה היית? איפה היית, תגידי? כן, אמר לך גם בשביל, מותחה לתפסות של שישית. כשם? נו, אז מה הסברנו? לפיסות. תגע בווידאו. הוא כתוב לך הכל במחתנות. עוד כמו שבשנה החמישית, כמו שבשנה השישית מותר לך לנקות את הפסולת של השנה החמישית, ככה גם בשנה השביעית מותר לך לנקות את הפסולת של השנה השישית. זה בן עובדיה. מה? איך אתה יכול להביא דוגמה מחמישית לשישית? שבשנה החמישית... אין שום איסור בחמישית. נכון. אז זה היה בקטע. כי הוא אומר לך, אסור גם מה שאתה עושה. אבל הכל מותר לך גם לשישית. הכל מותר לך אפילו בשביעית. אבל בשביל מה אתה עושה את זה? מה זה? זה אתה עושה? בשנה הבאה. בשנה שעברה. למה שנה? כל הפסולת הזאת הצטברה לי שנה שעברה. כן, אבל אני עושה את זה בשביל שנה הבאה. לא, אני עושה את זה עכשיו בשביל מה? כלומר, זה לא עכשיו עושה דוגמה, ניקיתי ואיתי פה לכלוך ומפלה לי בשדה, וזה. אתה שואל מה הסברה של רבי יהושע? כן. אם הפסולת מועילה לעץ או לא? זה מועד לעתיד, זה לא מועד לעתיד. אבל הוא אומר בדיוק, על פי מה שכתוב פה, הוא אומר בדיוק את מה שאמרנו. אולי הוא עכשיו אמרנו. שכל שנה אתה מנקה את מה שלפניכם. אולי זה הורס את העץ. זירות ופיסול.
יכול להיות. הוא אומר לו כמו ש... יכול להיות, נכון. שם 50 ו-60. אתה מקטרה בישוע? לא. זה עוד נגיד שכן. אני דבר? בישי. הוא אומר לך בצורה ברורה, כמו שמזרדים של 50 ו-60, כך מזרדים של 60 ו-70. יכול להיות שאם הוא לא יעשה את זה, אז ייגרם לו נזק. אבל זה עוד אפשר לשמוע, אבל פיסול? גם, יכול להיות שיגרם לו נזק. אבל אנחנו עושים את כל הפיסול רק בשביל זה, כך כתב. אבל יכול להיות שבשביל זה לא סברו כמור. אלא כתנתן. לא יתרן שהוא יתיר לך... בסדר. מפסלים, מסירים, פסולת מן האילן. כן, הנה, יש שתי, שתי פשטים. מסירים, פסולת מן האילן. מה שאמרנו שיתבע האילן זה רש. הוא מביא כאן במשנה ראשונה, שבאילן שיש בו פירות שישית נכנס לשביעית, אז רבי יהושע מתיר אפילו בשביעית, כיוון שהעיקר האיסור של הזירות והפיסול זה מדי רבנן. וגם שיש בזה פירות של שישית, אז הוא עושה את זה לצורך הפירות של השנה השישית. לכן אפילו שעכשיו אני בשנת השמיטה, אבל כל מה שאני עושה את זה, אני עושה את זה בשביל הפירות של שנה שעברה. לכן מותר, וזה מלאכה די רבנן, לא דבר הייתה. רגע, אבל... ואז מוצא שביעית, מה קורה? ולכן אמרי, הוא יהיה סור. הוא יהיה סור. אם זה פירות של השנה... שביעית? פירות של השנה השביעית, בשמינית, אז יהיה אסור. אז זה לא מכיר. אנחנו נראה את זה בהמשך. במשנה ה'. בכל מקרה, כולם יאסרו עם בשמינית. מה? במשנה ה' נראה את זה. נראה בשנה ד'. כולם יוקם בדרך שנה. הוא לוקח כאילו עם... כמו שפועל, אתה יודע, אבל... שי, תקרא, מזהמין את הנטיעות? מזהמין את הנטיעות וקוקחים אותן. וקוטמים אותן, ועושים להן בתים. משקין אותן עד ראש שנה. רבי אלעזר בן בר צדוק אומר, אף משקה הוא את הנוף בשביעית, אבל לא את העיקר. כן, אבל לא את העיקר. זאת הכל. כן, שנה ד' זהו. מזהמים את הנטיעות. מה זה מזהמים את הנטיעות? כשהקליפה של האילן נופלת, אז עושים שמה, מדביקים שמה זבל. פלסטר. להבריא אותו. או שמורחים, מורחים את האילן שמן רע. בדבר שריחו רע, כן. כדי שהתולעים יברחו או שימותו. אז כל הדברים האלו, בשנת השמיטה זה אסור מדרבנן. כשאתה עושה את זה לפני שנת השמיטה, אז אפילו שזה זמן של תוספת שביעית, מותר. וכורכים אותם. לפעמים, כן, אמרנו את זה מקודם. זה ממש בשביל לצאת את העץ. זה לא הוא ירכיב הארץ. במה? כל הדברים האלה, זה... אם יהיה תולעים, העץ ימות. זה גם מותר בשביל. אז נראה, טוב, נראה בהמשך. בשנת השמיטה, אם יהיה מותר או אסור. היום הרבה יותר קל, כי גם זה תלת דרבנן, גם בשנת השמיטה עצמה זה דרבנן, וגם כל שמיטה היום בזמן הזה דרבנן, לא דאורייתא. זה גם קיום העץ. מה? זה גם קיום העץ. כן. אז אמרתי, לכן יש מלאכות שגם אם זה, גם אם יגרם נזק אסור. דאורייתא מה? יש מלאכות גם אם יגרם נזק, אסור. לא אמרתי עוד. מה הכוונה דאורייתא? איסור דאורייתא. מה הכוונה איסור דאורייתא? איסור דאורייתא. לעשות מלאכה דאורייתא בשביל שלא יגרם נזק? כן, כדי להוריד גם כן אפשר עכשיו. מי אמר? זה יגיע סטריקס. מתי? בשביעית בזמן הזה או בזמנם? לא, בזמנם. דאורייתא דאורייתא. מי אמר שמותר? כי פה אתה עושה נזק לעץ, הוא חוזר חזרה, אתה לא משנה. כי פה אתה מונע נזק אחורה, אתה לא מצמיח אותו, אלא כדי שלא יגרם נזק אחורה. כן, אבל אם זה אסור מדאורייתא, כמו למשל, לזמור, אז מי אמר שמותר? אפילו אם יגרם נזק. מלאכה דאורייתא. אה,
יש זמירה ויש זמירה, אני חושב שיש חילוק שם. הגמרא מחלקת, לא לגבי זמירה, הגמרא מחלקת לגבי לעדור. לעברוי אילנה או לעקומי אילנה? לעברות את האילן, אסור. לעדור זה חרישה. לעדור, גם חרישה עצמה, זה מחלוקת בין הרש לבין הרמב״ם. לא, זה לא דורייתא ממש. מחלוקת בין הרש לבין הרמב״ם, עם החרישה עצמה בשביל זה דורייתא או דרבנן. כי בתורה לא כתוב חרישה. מחלוקת ראשונים. כן. אז מזהמים את הנטיעות. מזהמים את הנטיעות זה למרוח משהו על האילן כדי שהתולעים ימותו. או כורכים אותם. לפעמים צריך לקרוך את האילנות בחורף כדי שלא יהיה לו קר, כדי שלא ימות האילן. עושים את זה היום? לא עושים. הוא אומר, ויש מפרשם, עושים את הענפים זה בזה. או שכורכים אותם כדי שהם לא ייפלו על הקרקע. כמו יציב יותר, אחד מחזיק את השני. קושר אותו כלפי מעלה, כן. זה שעושים עם התקלים. כן, זה בטח שמעבירים אותם. לא, למה? לפעמים הם קושרים עצים סתם ככה, לא? לא סתם, מה פתאום? התקלים, פה לפעמים ראינו אותם שהם קשורים. שהם חדשים. שהם חדשים, כן. שעכשיו... כן, שאתה מעביר את הגיל חדש. אתה מעביר אותו, אתה רוצה שיהיה פה... שלא יתאמץ. שלא יתייבש. אתה קושר אותו. אותו מינואר קטן כזה, עם שושר. וקוטמה? זה כשהוא צעיר. כן. אבל מה שכתוב כאן, שכורכים אותם, כורכים את הענפים, כדי שהם לא ייפלו על הרצפה. לא, יכול להיות שהם דקים, אז מהרוחות וכל זה יתפחו. לא מועצת השם. אם אתה שם אותם צמודים, שהם לא נשברים מהרוח. מה אתה אומר, גילי? הם תומכים את הענפים, בגלל שיש להם עומס על הפרי, אז זה נופל על הצורה, גם נשברים הענפים. אז תומכים אותם באיזה קרש. או, יפה. אז זה כמו תומכים אותם. בענבים תמיד צריכים להם מין ברזילים כאלה, זה... זה הדין שתומכים אותם. וקוטמים אותם. קוטמים זה או לשים עליהם אפר בשורשים, או לקטום את הראשים, לשבור את הראשים. ועושים להם בתים, עושים להם שחקות, כמו חממות. לעשות חממות בשנת השמיטה, מותר או אסור? לעשות בתים. אסור. מה? אסור. למה? כי זה כמו מזרז. זה מה? זה מזרז את התהליך של ה... תהליך הבישול? אז זה מלאכת דרבנן. זה לא מלאכת דאורייתא. בשנת השמיטה אסור. לפני השמיטה, זמן תוספת שביעית, מותר. כאן הוא לא מדבר בשביל לשמור על החום, כאן הוא מדבר בשביל לשמור עליו מהשמש. להגן עליו מהחמה. חמה או מפני הצינה, או מפני החום או מפני הגשם. זה הראש החממה. זה הראש החממה. הרעיון של החממה זה להוסיף גם תנאי לחות ודברים כאלה. כאן מדברים איתך על סוכה. רק להגן עליו מהשמש. לא הבנתי מה ההבדל. יש להגן מהשמש ויש להוסיף לו אפקט של חממה. לא בנו אותה רק בשביל להגן מהשמש, בנו אותה בשביל ליצור אפקט של לחות מסוימת ותנאי מזג האוויר מסוימת. גם וגם. גם בשביל לשמור, וגם בשביל... לא נבלת. מה? חממה היא כדי לשמור. אני חושב חממה זה קודם כל בשביל לשמור. מחלות, שיהיה קצו מחלות. מחלות, הכל, זה חומר לא. מגדלים בקיץ בחממות? בטח. וזה מפעילים קירור, מפעילים חימום. שמה אתה מפעיל חימום? לא. הנה, צ'אבי, הנה. הוא חדש בעסק, אבל... רבי אלעזר בר צדוק אומר, אף משקהו את הנוף בשביעית, אבל לא את העיקר. רבי אלעזר בר צדוק אומר, הוא בכלל הקל. רבי אלעזר בר צדוק אומר, מותר להשקות את האילן בשנת השמיטה, אבל אתה תעשה הערמה. תגיד, אני משקה כלפי מעלה, אני משקה את הענפים למעלה, אני לא משקה את השורשים. זה לא, אבל זה לא נתקע למעלה. מה זה, המים העליונים? זה ודאי שהמים יורדים. זה ודאי שזה יורד למטה. מה הפעס שבר? כיוון שאתה... אני זורק למעלה, לא יקרה גם את סתקה. אבל כיוון שעושה את זה בשינוי, וההשקעה עצמה היא דרבנן, אז מותר. ואין הלכה כרבי אלעזר בר צדוק, אלא אסור להשקות את האילן בשביעית. בין על הנוף, בין על העיקר. אסור להשקות את האוזן? בקיץ? אנחנו מדברים עכשיו על תוספת שמיטה. ונדברים כאן עכשיו על השקעה שהיא בשביל להשביח. לא בשביל למנוע נזק. אז
השקעה להשבחה אסור. השקעה לשמור על המצב שלא יגרם לו הפסד, זה מותר. נראה עוד משנה אחת. סכין את הפגים ומנקבים אותם. נו, מי רוצה לקרוא עכשיו? אני רוצה. סכין את הפגים ומנקבים אותם עד ראש השנה. פגי ערב שביעית שנכנסו לשביעית, ושל שביעית שיצאו למוצאי שביעית, לא סכין ולא מנקבים אותם. מביא עוד יום, אין לך מקום שנהגו לסוך מנקבים לפני שקיעה עבודה. מקום שנהגו שלא לסוך סכין, רבי שמעון מתיר באילן לפני שהוא רשאי בעבודת האילן. סכין את הפגים, אני לא יודע מה זה, אולי תגידו לי אתם... תאנים שלא יבשילו. תאנים שלא יבשילו, אז כדי שהם יבשילו, אז היו מנקבים אותם עם איזה כיסה, וכיסה משוח בשמן, תוקעים את זה בתוך התאנים האלו שעדיין לא יבשילו, כמו התאנה חנתה פגיה, תוך הפגים, וזה עוזר להם להבשיל. ככה כתוב? הוא אומר שהתנסו בהם גשמים שהתבשלו מהר. איך? זה פירוש שני. פירוש ראשון, רבנו עובדיה מביא שני פירושים. פירוש ראשון, אני קורא, פירות שלא נגמר בישולם, שכים אותם בשמן כשהם מחוברים לאילן למהר בישולם, ופעמים שמנקבים אותם ומשימים שמן בתוך הנקב. שמעתם על כזה דבר? עושים חור קטן בתאנה, שכים את השמן ועושים חור כדי שהשמן יזלוק פנימה. כן. השמן כנראה זה בשביל שלא תרכיב. ש? השמן זה כנראה בשביל שלא תרכיב, כי אם אתה עושה לחור, הוא ירכיב. אבל אתה עושה לחור כדי שהשמן ייכנס. אבל הוא אומר למהר בישולם. זהו, הוא מהרים את הבישול שלו. אתה תראה לפעמים פירות, למשל, בתפוזים. אתה תראה כל ירוק ירוק. זאת אומרת, תראה אחד כתום. הוא בטוח שהוא רכוב, או משהו, יש לו נפגע, יש לו איזה פצע או משהו. לזה הוא נהיה קטן. אז פצע, אז כן, פצע ממהר את ה... זה הפצע שיצא, כנראה השם הזה פצע שלא ירקיב. אז פצע הוא ממהר את הבישול? כל חור שיש בפרי הוא ממהר את הבישול שלו? הוא מרכיב אותו, הוא לא יוצא את התקין. אלא אם כן תוריד אותו לפני כולם, לא? אם תעקוב אחריו ותוריד אותו בזמן, הוא יהיה טוב? לא, לא. למה הוא מקדים את הבישול? הוא נהיה כתום כתום, אבל לפנים תפתח אותו, הוא לא טוב. הוא לא בבושל? הוא רכוב, תרכב. טוב, אז אומרת המשנה, שכים את הפגים ומנקבים אותם עד ראש השנה. פגי ערב שביעית שנכנסו לשביעית. פירות, פגי ערב שביעית, שהם אמורים להתבשל בשנת השמיטה. ושל שביעית שיצאו למוצאי שביעית. לא שכים ולא מנקבים אותם. למה? כיוון שזה פירות שהם יגיעו לשנת השמיטה, לכן אסור. כן, אבל הרבה שבידו שהוא שחר שנה שישית אמר. נכון, אבל אתה עושה את זה בשביל שייכנס לשנת השמיטה. זה פירות שייכנסו... אבל עכשיו משל הפרי הזה. אבל זה מתי זה חנת, מה? אבל זה לא ייגמר הבישול שלו עד שייכנס לשנת השמיטה. נכון שחנת בשנת השמיטה, בשנה השישית, אבל מתי הוא יתבשל? בשנה השביעית. אז זה נקרא כאילו אתה מזרז את הבישול בשנה השביעית. היות וכל מה שהוא התבשל זה רק בשנה השביעית. אז יהיה אסור. רבי יהודה אומר, מקום שנהגו לסוך אינם סכים, מפני שהיא עבודה. אבל מקום שנהגו שלא לסוך, סכים. למה? כי זה כמו שינוי. אם זה מקום שנהגו לסוך, אז שמה אסור. אבל אם זה מקום שנהגו שלא לסוך, אז לא רגילים פה לעשות את זה, לא רגילים פה לעבוד עבודה כזאת, אז יהיה מותר לסוך. זה דעת רבי יהודה ואין הלכה כדבריו. רבי שמעון מתיר באילן, מפני שהוא רשאי בעבודת האילן. רבי שמעון מתיר, אילן כזה שהוא מלא פירות שביעית. עכשיו כבר שנת השמיטה. סליחה, עכשיו שנה השמינית. עכשיו השנה השמינית. אבל האילן מלא בפירות של השנה השביעית. מלא פירות של שנת השמיטה. אז רבי שמעון אומר, מותר לך לעשות מה שאתה רוצה באילן. למה? עכשיו שנה השמינית. אבל הרי כל הפירות האלה הם שייכים לשנה שעברה. אף על פי כן. עכשיו כבר יצא השמיטה. ההלכה כתנא קמא.
שפירות של שביעית, שיצא למוצאי שביעית, אז צריך ל... אז עדיין יהיה אסור לעשות עבודה באילן, לצורך הפירות של שנת השמיטה. יש המרססים שדה שיש בתולעים המזיקים לאילנות. יש אומרים שאסור לרסס שם כדי להמית את התולעים. נדבר על שנת השמיטה. וכל שכן, אם מרסס קודם שהתולעים הגיעו, שגם בזה אסור. ויש אומרים שהעישון שאסור בשביעית זה רק כשהוא רוצה להשביח את האילן. אבל אם הריסוס בא למנוע נזק, שהמומחים טוענים שהעץ ימות, או שרוב פירותיו יתקלקלו, מותר. ובפרט על ידי גוי. ויש חלקים שאפילו אם יהיה נזק אסור. וכיוון ששביעית בזמן הזה מדי רבנן, יש ללך להקל במחלוקת זו. להחמיר על ידי גוי? לא, הוא אומר שיש אומרים שמותר, אם יהיה נזק, וכל שכן אם אתה עושה על ידי גוי, פשוט שמותר. אומר אבל בזמן הזה ששביעית דרבנן יש ללכת להקל, אבל קודם שמרסס יברר היטב שהדבר הכרחי לקיום הפירות והירקות, ולא רק כאמצעי זהירות לבד כבכל השנים. וכיום שיש מזיקים רבים בקרקעות, וגם החקלאות צפופה ביותר, כמעט כל ריסוס זה בא להעמיד את האילן, זה לא בא להשביע, זה בא למנוע שלא יהיה נזק. מותר להסס בו. איך? זה עוד אם לא תרסס, לא יישאר לך פירות. כן. לא מה שפירות, אבל שנה אחרי זה. לא, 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 מספיק לי שהוא מגיע על הילה. אני יכול אבל לקחת ריסוס כזה וריסוס כזה. אפשר להרבה מביניהם, הרב, אתה יודע, תוסיף. מיקס. לא, פתאום, מי אמר שיש? זה מי שיש את השם. אבל אותו דבר, זה מסס, זה לא משנה. לא, אני עושה מלאכה שהיא לשמר. על הדרך, אני נותן בה... חלק אותם האנשים בחמד. אבל דיברתי שאיפה. חמסי, שאופי דעות. רגע, אני אעשה. חלק אותם, חלק אותם. רק מי שלא ידרקו על זה. קורחים את הנטיעות עד ראש השנה של השנה השביעית. והיינו שמקבצים את העמד. והיינו שמקבצים את הענפים וקושרים אותם שיעלו למעלה במישור ולא יהיו נוטים על הארץ. אבל לא עושים את זה בשביעית עצמה. אבל אם זה להעמיד את האילן, זה נקרא לעוקמי אילן, מותר לעשות את זה גם בשנת השמיטה. וכל זה שהוא עושה כדי שלא יישבר. אבל אם יש רק חשש שהעץ יתעקם, אסור. וכאשר יבואר לאלן. טוב, זה כבר נראה מחר לעזור את השם. מותר למכור עצים בכל מיני דברים בשביתה? בכל מיני דברים בשביתה. אני יודע שמי שקונה הולך לשתן את זה. זה לבד, לפני הרבה לתת מכשול. אני מצד שיכול למצוא את זה לחירים. שמה? מה זה? אני לא נכשל על ידי. הרב
להרוויח לו, זה שלא רואה לך מדעת. בלעדיך הוא לא יכול... גם בלעדיך הוא יעשה את זה. אפשר להתיר בזה. לא יודע, לא רגע שאולתה לך על זה. אז אמרתי שלא יתאר. ויחננה מן הקשר, אני רצה לתת לשבול לזה קודם ישראל, וכך תודה לך.